זה רחוב בארי. כל מי שהולך למשרד שלנו בסוף יוצא מכאן. זה משה חיים שפירא ורחוב בארי. לא נראית כל כך טוב הכיכר, גם השקיה של הטפטוף, גם הדשא, כאילו חסר פה כמה מטזים. עכשיו מצד ימין שלי בארי, וישר קדימה זה שפירא. אז אני אומר עוד פעם, המטזים נראים פה קצת מסכנים, וגם ההשקיה קצת מעט מדי.